בגלל לי התחיל הטיטניק! לא. עכשיו לעשה דרך. דרדלה אמרה שהמים נוזלים מהתקרה. ברגע שהמים נוזלים מהתקרה זו בעיה, ככה התחיל הטיטניק. השעה 3 בבוקר, רואים המתח עולה עליך. אני מצטערת, תשאר עם סבתא שלך. אבל לי הכל לא ידעתי, אמרה לי, נו, בוא נעלה למעלה ככה. כמה אתם משלמים למעלה עלה ככה? אני לא משלם, אני מצטרף איתך. לא, זה בעייתי, זה לא נצמד. תראיתי את הפנס, תראיתי את הפנס. רגע, למה זה לא נצמד? יש לך מצפים טבעיים? זה לא נצמד. תחזרי את הלחץ. מה זה פנס? זה שירו אותנו? מה זה? שלא תמשיכי. זה מצפן, יא מפגרת. אורלי. זה נורא, איפה מצפן? איפה יש את הקו הזה שמראה צפון או זה דרום? המצפן שירון יסדר לך לפי פאנק שווי. בוא'נה, אבל זה לא זה. מה, איך שיציף אותי? אורלי, כי בורחת במצפים טבעיים. שלא תמשכי משהו. בקיצר, השעה 3. השעה 3:10. דרדלה דיווחה לנו כרגע. יש לך גם משרוקית. דרדלה דיווחה לנו כרגע שנוזלים מים בסיפון. להזכירכם, כך התחיל הקרחון בטיטניק. אני לא אומרת שזה הטיטניק, אומנם מג'יק וואן, אבל אי אפשר לדעת. אם הטיטניק טבעה גם זאת. חבר'ה, אחריי. אתם מסוגלים. אני שוקלת להתפטר. איפה מגישה? מסתרת ההדרכה שנה. היה לי חוק. כן. לא. אני לא מפה. אני לא מפה. היה לי חומר כלשהו. אבל היה לי חומר